בוא, זאת מה שאמרת, אני מבקש בכתב. שתיים לבנות שלי, אחד לבן ואחד לאשתי. לאשתי עם אותיות גדולות ש... אחד, גילוי נאות. לא קראתי את הספר ולכן כנראה אני אשמוע על 15 דקות. אבל אני מקווה נקרוא אותו ואני אשאל אתכם שאלות קשות. הלאה, כתבו אותו להערכתי שני אנשים שיש להם גם את הרקע, גם את היכולת האישית והאינטלקטואלית באמת לעסוק בסוגיה כל כך כבדה. החיבור של דובי כלוחם, מי שלא זוכר, הוא היה מפקד אוגדה, סגן מפקד אוגדה 162 ביום כיפור, ורב לו גם ביחידות מודיעין אחרות, ופרקש בתוקף תפקידו גם כמפקד 8200 וגם כראש אמן, זה שני אנשים שיש להם גם יכולות באמת מרשימות, ואני מקווה להפנות אליכם שאלות בהמשך. היהודים כתבו את התנ״ך והיהודים המציאו את הנבואה. זה במזרח התיכון. תזכרו שמודיעין והערכה אינם נבואה. הם איזושהי אקסטרפולציה של הבנת המציאות ושל הנחות עבודה שמחברות בעצם איזושהי ערכה ותמונה. אני אספר לכם אנקדוטה שיום אחד נפגשתי עם ראש המודיעין של לוקסמבורג. אל תזלזלו, ראש המודיעין שם איש מאוד מרשים. באמת. זה פארט-טיים ג'וב. לא. הוא דרך אגב היה, הוא היום קצין הביטחון הראשי של חברת סימנס. וככה יצא לדבר איתו, שאלתי מה האתגרים המודיעיניים של לוקסמבורג. א', הוא אמר לי שכוחות המודיעין של לוקסמבורג גדלו ב-100%, הם עלו מ-12 ל-22, קיבלו תוספת של רכב אחד, שם שני רכב. אבל עכשיו תגידי, מה, יש לכם מטרה למלחמה? מה, יש לכם טרור? דרך אגב, הוא הציג תמונה מאוד מפוכחת על האתגרים, ואני אומר לכם, זה היה מרתק לראות אדם שמבין את ההוויה שבה הוא חי, וזה מה שדובי קרא ידע, הבנה עמוקה לצרכים האמיתיים, ולכוון את המאמצים שלו, אכן על מנת לתת תשובה נאותה לצרכים של מדינתו הקטנה. אני חושב שזה, בשבילי זה היה פרק לימודי לא רגיל. תמיד ישנה השאלה הבסיסית, למה ישראל צריכה מודיעין בכלל? יש לה קרוב ל-400 שרי ביטחון, 300 ראשי ממשלה, כמות האקס גנרלים היא אדירה, מי צריך מודיעין? כולם, תפתחו את העיתונים, את התקשורת, תקראו את כל העיתונים. אבל אני באמת חושב שישראל זקוקה ליתרון מודיעיני איכותי, כי בלעדיו יכולתה לחיות, לקחת סיכונים מחושבים ולהתקיים ולקבוע סדר עדיפויות נכון למדינה, היא מבוססת לא מעט על יכולות המודיעין שלה ועל היתרון האיכותי בתחום המודיעין ולא פחות על יכולת הערכה שלה. מודיעין לבד איננו מספק. למרות שפעם היה יהודי חכם, קראו לו רחבי עברדי זכרו לברכה, הוא אמר שיש מודיעין טוב לא צריך הערכות. אז במקרה הזה אני אומר לכם, כשיש מודיעין טוב, על אחת וכמה כן צריך הערכות טובות. בעיניי מדינת ישראל עומדת בכמה אתגרים שאני חושב שרק מעצמות עומדות בהם. יש לנו אתגר של איום למלחמה, שאנחנו צריכים לתת עליו התראה כמעט יום ביומו. יש לנו אתגר, אני לא דרך אגב לא מונה אותה לפי סדר חשיבות. יש לנו אתגר של יציבות המשטרים במרחב, ואנחנו חווים את החוויה כרגע של מה שקרוי בטעות כאביב הערבי. יש לנו ימי טרור שמלווים אותנו, עדיין לפני קום המדינה בעצם נפגשנו וחווינו את חוויות של המלחמה בטרור, והתפתחו לנו בשנים האחרונות איומים לא קונבנציונליים, עם יכולות אש מעבר לאופק, שמציבות אתגרים שלא הורגלנו להם בשנים הקודמות. אני רוצה לעסוק בכמה סוגיות קטנות שאני קורא להן יחסי קברניט והמודיעין. ואני אתחיל בדוגמה קטנה, הייתי במטה הכללי מספר שנים, והמטה הכללי כידוע לכם
עושה אחת לפרק זמן משחקי מלחמה ותרגילים מטכליים. כל הפורום, חלק מהפורום שאני רואה פה יושב בקהל, מכיר את הדבר הזה. וניסיתי להיזכר מתי ראיתי פעם אחרונה שר ביטחון או ראש ממשלה משתתף במשחק הזה. אני לא זוכר. ואני לא יודע אם חבריי זוכרים, אני חושב שגם הם לא זוכרים. שלחו שר תורן. שלחו שר, לא, זה במקרה דן מרידור היה פנוי, אז... הנקודה הזו היא נתפס כנקודה כאילו אנקדוטה, היא לא אנקדוטה. כי בתרגיל הזה נידונות שאלות המפתח הבסיסיות בביטחונה של מדינת ישראל. נידונות השאלות מה עשויות להיות היעדים למלחמה, מה הם הקווים לסיום מלחמה, מה קורה יום אחד אחרי המלחמה, באיזה תנאים אתה יוצא אליה, באיזה תנאים אתה עוצר אותה ומפסיק אותה, ואם באמת בספר ניתחתם את אותו דיון מפורסם ב-12 ביולי ב-2006, שהיה לי הכבוד להשתתף בו, אז אני מניח שחלק מהשאלות שם הן באמת שאלות שיוצאות דילמות לא פשוטות, וחלקם נובעות שבעצם לא מתקיים דו שיח אמיתי עמוק על חלק מהנושאים שעומדים ברומו של עולם. וזה למה? כי במדינת ישראל מתייחסים לחלק גדול מהסוגיות כדיוני המשך. בעצם, הנושא הפלסטיני הוא חדש? לא. אנחנו עוסקים בנושא הפלסטיני מאז הקמתה של מדינת ישראל. כל הפורום של המנהיגות הפוליטית שלנו, בוורסיה כזו או אחרת, עסקה בנושא הפלסטיני. ובעצם אנחנו עוסקים באיזושהי התאמות ובמציאות, וכשאתה בוחן את הדיונים או את הערכות, הם איזושהי בחינה של סיטואציה שלא הייתי מגדיר אותה בעצם דיון אמיתי לגבי הגדרת מטרות ויעדים, אלא היא עוסקת יותר בהערכת מצב ובתיאור התמונה. ובעצם אנחנו עוסקים בנושא הזה כבר לא שנה, לא שנתיים, עשרות שנים אנחנו עוסקים בזה. נושא של איומי מלחמה של מדינות הטבעת. נושא חדש? צה"ל נערך במסגרת שלושה פיקודים, על מנת לתת מענה לאתגר של מלחמה בשלוש חזיתות, שאני מקווה שלא תקרה אף פעם. אבל הסוגיות האלה, הם בעצם, אנחנו עוסקים בהן כמעט ביום-יום, אין דיון שאתה לא עוסק בהן. הנושא האיראני שנראה כאילו נושא חדש, רבותיי, הנושא האיראני לא חדש. התחלנו לעסוק בו ברצינות, להערכתי, מסוף שנות ה-90. אני חושב שמדינת ישראל בסוף שנות ה-90, איפשהו ב-97-98 בערך, נכון? מזהה התקדמותם או התעניינות איראנית בתחום הגרעין. למעשה אנחנו מקיימים דיון רצוף, או דיוני המשך בסוגיה במשך עשרות בשנים. יש עוד מימד שחשוב להבין אותו, ואני חושב שנגע בו דוביק בצורה מאוד נכונה. מעשינו משפיעים על המציאות. אתה לא יכול לשפוט את הנושא הפלסטיני מבלי להבין מה עושים היהודים. כי חלק מהמערכות שבה מגיב אבו מאזן והרשות הפלסטינית ואחרים, הם לא מעצבים רק את יעדיהם ומטרותיהם, אלא הם בעצם מגיבים למה שהם תופסים המדיניות הישראלית. ולכן אנחנו נמצאים באיזשהו מציאות של דו שיח מתמיד בין שני הצדדים, שחלקו אתה מקבל עליו זווית וראייה דרך כלים מודיעיניים, אבל חלקו בכלל נעוץ בתוך הדיון הפנימי אצלנו בבית. וחלק מגורמי המודיעין לא עוסקים בעצם בשאלה במה שאנחנו קוראים יהודים. מה הייתי מצפה מהמנהיגות הפוליטית בדו-שיח שלה עם אנשי המודיעין? אחד, שתהיה הגדרת מטרות ברורה. אני חייב להגיד לכם שלפי טעמי לא תמיד הייתה בהירות מוחלטת בהגדרת המטרות. שתיים, שישאלו את השאלות הנכונות. וכששני הדברים האלה לא מתקיימים,
קורה דבר שהוא, גם פה נגע, אבל אני חושב, גם פרקש וגם דובי, בעצם גורמי המודיעין נותנים לעצמם את ההסתלה, שאף אחד דרך אגב לא העניק להם אותה. ומתחילים לעסוק באיזשהו רעיונות שהם חליפיים, בוורסיה כזו או אחרת, למה הם מבינים הם יעדי הדרג המדיני, ולאיזה כיוונים מדינת ישראל צריכה ללכת או לא ללכת. עכשיו, איך פותרים את האנומליה הזו? אני חייב להגיד לכם, אני באמת לא יודע. ודרך אגב, אני מציע לכם לחשוב שהדרג הפוליטי במדינת ישראל הוא דרג פוליטי מאוד משופשף. זה יהיה טעות להתייחס אליו כאנשים שאין להם הוויה והבנה בתמונת המודיעין. האנשים האלה עוסקים עשרות שנים בחלק באותה מטריה, חלקם ברקע האישי שלהם היו או במערכות המודיעין או במערכות הצבא. כלומר, זה לא אנשים שהם בעצם מורבידים אותם טאבולה ראסה, והם רק אתמול קפצו ממסגרת של חיים אזרחיים מוחתים אל תוך תווך והתאום הפעורה הזו שנקראת בעיות ביטחוניות. איך מתגברים ומשפרים את הדו-שיח הזה? איך באמת לומדים במציאות משתנה ומעצבים כיווני פעולה אחרים? אני אגיד לכם לפי טעמי. טעמי בסוף זה שאלה של מדיניות. ולא רק שאלה של מדיניות, בעצם אני בשביל כל הילד בשמו, תלוי מי המנהיג. יש לך מנהיג שיודע לשאול את השאלות הנכונות, אז כולנו יודעים להתיישר לימים, ואני חושב שבין באמת במדינת ישראל לא קיימת בכלל הדילמה של כפיפות הדרג הצבאי והדרג המקצועי לדרג המדיני. לא קיים את השאלה הזו, אני חושב שהיא איננה, אפילו לא עולה בדעתו של מישהו שאולי הוא יכול לאמץ לעצמו יתרונות אחרים, שאולי המדים, הדרגה או התפקיד יעשו את זה. אין מציאות כזו. איך פותרים את הדילמות האלה? אני מודה שאינני יודע, אבל חלק מהתשובה לטעמי טמון במה שהטביע עליו דוביק. צריך להתחיל ללמוד במה אנחנו עוסקים, להסיק את המסקנות הנכונות, לנתח ביושר את שגיאותינו. בואו ניקח לדוגמה, תבחנו איזה מלחמות באמת נבחנו ונבדקו על כלל ההיבטים שלהם. דרך אגב, ששת הימים יש מלחמות גבורה, יצבו הרבה ספרים על העניין, נכון? אני לא חושב שהיה באמת ניתוח עמוק של הפקת לקחים מהמלחמה הזו. אני אקח דוגמה קרב קטן שנקרא ג'ירדי. מפורסם, נכון? בטח כל אלה שיש להם, או שאין להם שער ויש להם שער לבן, מכירים את הג'ירדי. אני זוכר שאני הייתי מופתע, הגעתי לג'ירדי, ולא הצלחתי להבין למה חטיבה 7 נעצרה שם. אתה יודע אולי, אבל אני לא הצלחתי להבין. קטע יחסית, מערך דרך אגב, מתארים אותו כי המערך מבוצר, איזה מבוצר ואיזה בטיח, כולו בחול עם כמה שקי חול. ובעצם לא הפקנו את הלקחים ולא הנחלנו את הידע הזה ולא הנחלנו את הפקת הלקחים במובן הכי אמיתי שלה לגבי כלל המלחמות. אני בכוונה לוקח מלחמה כמו ששת הימים שאין עוררין על רמת הניצחון שלה. אני לא הולך יותר רחוק למלחמות אחרות שלגביהם יש שאלות הרבה יותר קשות. כנראה שקשה לכולנו לעסוק תמיד בעבר, וכנראה לנבא את העתיד זה כנראה תמיד הרבה יותר טוב. אני מודה שאין לי תשובות מוצלחות, אבל לפחות בשיעור הבסיסי הזה של ללמוד ולנתח ולקבוע פרמטרים גם של למידה וגם של ניתוח, אני חושב שהוזכר גם על ידי פרקש וגם על ידי דוביק, הם נראים בעיניי דרך מאוד טובה להתחיל. ואנחנו בתנאים המיוחדים שלנו, ככל שנעשה את זה יותר מוקדם, ייטב לכולנו. תודה.